איזה פלא, היא לא עושה לי עניינים. איזה פלא, היא ואני סופרים שנים. מה הפלא שרוצים אז משתנים? מה הפלא כששרים יהיו זמנים? הנה זה בא. נראה לכם שזה הסרט בת מצווה שלי? הילה, מה? יכולה לצלם אותי לסרט? אבל זה ממש אני לומדת. זה ממש אחרי, תכף אני צריכה לצלם. ביי. אמא, את יכולה לצלם אותי? אני מצטערת, אנחנו מתחילים. יכול זיו? זיוי, אתה יכול לצלם אותי? לא. אני אחזור משהו כמו שעה פלוס מינוס, ואז אני אצלם אותך. זיוי! ביי. ביי. יוסף, לאן אתה הולך? נו, אז תצלם אותי כשתחזור. ביי. אבא, בוא לצלם אותי לסרט בת מצווה. שומי מתוקה, אני לא יכול לצלם אותך, הלוואי והייתי יכול עכשיו, אני פשוט ממש ממהר, מחכים לי בצבא, יש לי כמה דברים לעשות, אבל אם את רוצה לחכות לי בשמחה, חודש-חודשיים אני חוזר ואני אצלם אותך, בסדר בצורה? ביי. אף אחד בבית הזה לא רוצה לצלם אותי. מה יש להם? איתן, בוא תעזור לי במשהו. נו, לקוח. נו, אני חייבת שתצלם אותי לסרט בת מצווה. טוב. אני רוצה משהו קצת יותר מיוחד. אז נכון שרובכם מכירים אותי, אבל קבלו 12 דברים עליי, כדי שתכירו אותי קצת יותר. אני רוצה לדעת הכל, גם אם זה לא קשור אליי. לא כל קשור אליי. כשזיו מתעורר אין מצב שאני אקום אליו. שקט, אני מנסה לישון. קומי כבר. די. אוף לא. אף אחד לא יכול להיות פה בשקט. אני כל הזמן עם פזור. אין מצב שאני אהיה עם מעיל בחורף, כי אין על קצר. פעם תחזרי מיד הביתה להחליף בגדים, יורד גשם. את לא נורמלית, את עם קצר. אני ממש אוהבת לטייל עם המשפחה שלי. עם השמש החמה שמרגישה קרוב, אני יושב ומנגן וזה עושה לי טוב. כל העולם עוצר סוף סוף. אני נושם, אני קיים, אני מתחיל לחיות, מגשים את כל מה שתמיד רציתי להיות, והעולם בוער בלהבות. לא מזמן הלכתי לטיול בת מצווה עם אבא שלי בהרי אילת, והיה מה זה כיף. לי סיבה לשמוח, גם אם לפעמים קשה, אם תיתן לי כוח לשתות את החיים כמו יין, לא לוותר עדיין. תמיד חלמתי שתהיה לי סיבה לזרוח. אני מנגנת בפסנתר כבר 4 שנים.
ו4 שנים בכדורסל, ולא מזמן קיבלתי את התואר עוזרת מאמן. אני מה זה אוהבת לשחק משחקי קופסה. אבל אני הכי אוהבת לנצח. ניצחתי. יואו, יפה שלך. אני מכורה לספרים. נדיר ותראו אותי בלי חצאית ג'ינס, אפילו בכדורסל. אני מדברת מאוד ברור, ואתה לא יודע לצלם. מה יש לך? הולכים יחטפו סחרחורת מהצילום שלך. אז אני לא מצלם אותך. נו, מה יש לך? איך שתצלם אותי? אני באמצע! ואני צריכה לצלם את הבת מצווה. זה בת מצווה. מה קרה הדוק שלי? איפה הוא? ומה זה הדוק הענק הזה? אמא, איפה הדוק שלי? מה, זה מה שהוא הופך להיות? תחזור להיות הדוק שלי כבר, נו! תחזור להיות הדוקי! בשלוש בתים. 1, 2, 3! תראו פה משהו. שימו לב, שמי הוא דוב, מעשה טוב. מרגע שנגעתם בפתק הזה, יש לכם שעה אחת בלבד לבצע 3 מצוות ולקבל עליכם עול מצוות. אם תעמדו במשימה, הדוב יחזור להיות דובי. אם תריבו 3 פעמים, הדוב יישאר דוב לנצח. קדימה, צאו לדרך. כשרבתם, הערתם את הדוב עול שבי. נשארו לכם עוד 2 מעידות ומריבות, ובכך יישאר דוב עול מצוות וכל חייכם על ביתכם. מחכה כבר לרגע בו אשתחרר מהדובי הקטן. מה זה אומר? זה אומר שהשם שלו זה דוב מעשה טוב, ועכשיו, מעכשיו יש לנו רק שעה אחת לעשות 3 מצוות כדי שהוא יחזור להיות הדובי שלי. אבל אם נריב 3 פעמים, או ליתר דיוק פעמיים, כי כבר רבנו פעם אחת, הוא יישאר דוב לנצח, הוא יישאר איתנו לנצח, ואני לא אראה בחיים את הדובי שלי. נעשה. אני לא יודעת, בוא נחשוב. רגע, אז מה עושים? רגע, זה אומר שהדוב הזה לא באמת רוצה לעלות אותנו? לא הבנתי את מה שקראתי, השם שלו זה דוב מעשה טוב. ומה אנחנו עושים כאן? יש לנו שעה לעשות 3 מצוות. בוא נעזור זה. ואתה זוכר, אסור לנו לריב, אז אל תפריע לי. אבא ואמא לא עונים לי. בוא נתחיל באיזה מצווה כלשהי. בוא נלך למכולת. דביר מנהל המכולת תמיד עושה חסדים ועוזר לאנשים. בטוח יהיה לו איך לעזור לנו. יאללה, בוא נעזור.
רואה שם את הילדה? כן, נראה לי נתקעה. יום מסכנה היא נתקעה שם, לא נראה לי ההורים שלה פה. אני לא רואה פה מישהו, נראה לי פה לבד. בוא נלך לעזור לה? יאללה, טוב. הכל בסדר? כל הכבוד. מה זה? זה כנראה אומר שקיימנו מצווה. זה אומר שנשארו לנו רק עוד 2 מצוות. יאללה, בוא נזוז לסדר. יש מצבת רפואיים עכשיו? אני צריך לעבוד בשביל חיילים ואני צריך ידיים פועלות. יכולים לעזור לי? יאללה בואו. יש לנו הזדמנות לעוד מצווה, אז יאללה, בוא נמלא את העגלה. למרות שהדבר הזה עקב אחרינו וניסה להפריע לנו כל הזמן. אוי לא, מה נעשה? אמא תשתגע כשהיא תראה את הדבר הזה פה. היא תתחיל לשאול שאלות, ומה נעלה לה? דור חמודי, אני יכול בבקשה לזוז כאמא שלי כאן? אכפת לך לא להיות פה באמצע הבית? אמא שלי פה, אז לך להתחבא בחוץ או בחדר שלי או משהו, אבל לא כאן. אוי. טוב, תשמע איתן, צריך לעכב את אמא בחוץ, אסור לתת לו להיכנס. זה חסר לנו בגפרה, אם ככה לא מגלעים. ילדים, בואו תעשו לי מתנה. חזרנו, מה נשמע? מה קרה? בואי, תשבי. אבל מה קרה? יש לי קניות באוטו. אז אנחנו... אתם תפרקו טוב. אני אכין לך קפה. באמת? זיו, אני אכין לך מה זכיתי? אני אכין לך קפה. אוקיי, מה קרה? זיו, בואי. תזכור, אסור לנו לריב, או שהדובי הזה יישאר איתנו לנצח כמו דובי ענק, ואנחנו לא רוצים את זה. אז אתה תכין שוקולדים ואני אכין לי עם קפה, בסדר.
תודה רבה מקסימים שלי. יש פה הקדשה. התעלופה הצלחת להתגבר, עכשיו את חזקה הרבה יותר. זיוי, יש לי הפתעה בשבילך. אתה רוצה הפתעה? הנה דובי, אני כבר לא צריכה אותו יותר. תודה. כל הכבוד, השלמתם את המצוות, וכעת קיבלתם עליכם עול מצוות. אלופה, הצלחת להתגבר, עכשיו את חזקה הרבה יותר. גיבורת על, גדולה מהחיים, תרימי ראש מעל העננים. בת מצווה. אני לא יכול כי אני עכשיו רוצה. מה? יכולה לצלם אותי בזה? מה זה טוב? הילה. מה? יכולה לצלם אותי בזה מצווה? היא צודקת כל פעם שהיא עושה את זה. הילה. מה? הפעם זה איתה. זה איתה. דקרו בי עכשיו! איתן, אתה לא יודע לעשות? ג'וני, די! טוב, לא, פה כאילו הם רואים אותך. כן, אתה תצטרי רגע. קחי את הג'ודי הזה, הוא כבר לא צריכה אותו. תחבק אותו, תחבק. כאילו אתה רוצה את הדוד. בכאילו. אני אחר כך... גלידה. ושוקו. כן,